ביום הקשה הזה אנחנו שוב עומדים במקום שעמדנו בו לפני 9 שנים. היום אנחנו מתגייסים בצו 8 לעזור למשפחות החטופים. אתם לא לבד, אנחנו ביחד נחזיר את כולם. אנחנו יודעים מה הפתרון, וביחד אנחנו נחזיר את כולם. אני עמדתי כאן לפני 9 שנים, בדיוק כאן, ואני הבנתי שאנחנו היחידים שרואים את אח שלי הקטן הדר אל מול העיניים. אף אחד לא רואה אותו. כולם זה אינטרסים, ואני פונה אליכם היום, המשפחות שאיבדתם את היקרים לכם, את אח שלכם, את האחות, את האבא, את האמא, את הילדה הקטנה, שהם חטופים, ואני אומרת לכם, אנחנו נוביל את זה, אנחנו נעזור לכם, ואנחנו אלה שמבינים אתכם ויודעים ואומרים לכם, אתם לא לבד. אנחנו רואים את הילדים שלכם אל מול העיניים, ואנחנו נעזור לכם להביא את כולם הביתה. הדר הוא החייל הראשון בתולדות צה"ל שנחטף והוכרז חלל תוך כדי לחימה. אנחנו נאבקים 9 שנים במערכת כדי לשנות את זה, כדי שלא ישאירו חיילים בשדה הקרב. אנחנו אלה שנעזור לכולם להביא את כולם חזרה. את כולם חזרה. אנחנו, מכללת מכון פסגות, נענינו לבקשת משפחת גולדין לגייס מאות אנשי מקצוע, לתת מענה של תמיכה רגשית וכל סוג של עזרה למשפחות החטופים וליקיריהם בכל שצריך. אתם מוזמנים לפנות אלינו בוואטסאפ, אנחנו נדאג להתאים לכם איש מקצוע ולחבר אתכם גם למשפחה המדהימה הזאת. לטפל כאן ועכשיו זה חובה ולא פריבילגיה. מי שלא מטופל עכשיו, בשלב מאוחר יותר, הרבה יותר קשה לטפל ולעזור. אנחנו פה כדי לתת כלים להתמודדות ולעשייה על מנת שילדים יחזרו הביתה.